קערת ליל הסדר, כתבה ריקי זקן. אל קערת ליל הסדר ניגשתי, שישה מאכלים מצאתי. מרור ומר, ואנו נזכרים שעם ישראל במצרים היו עבדים למצרים והרגישו מרירים. כרפס טבול במים מלוכים, אנו לא שוכחים את הדמעות המלוכות שבכו עם ישראל במצרים. חרוסת דביקה כמו מלט, מזכירה ומסמלת איך עם ישראל עבדו במצרים עבודת פרך ובנו ערים למצרים. זרוע של עוף מבושלת היא לא נאכלת, רק מזכירה כך היה, עם ישראל יצאו ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה. ביצה ושני תבשילים מזכירים את בית המקדש שהיה בירושלים. ובקערה באמצע יש מצה. מצה דקה שטוחה מזכירה את הבצק שלא הספיק לטפוח, רק ממצרים הם רצו לברוח מהר מהר ובכל הכוח. קערת ליל הסדר מזכירה ומספרת איך עם ישראל יצאו ממצרים, מעבדות לחירות.